كلها ما يجيش حنو نيت سريح شي من بحين انافش انافش وغير من حبيب אני מתגעגע לטבע. אמנם לפעמים אני מוצא קצת טבע חי כאן בתוך האופן, אבל זה לא אותו דבר כמו במחבים. אבל יחוי, יחוי הקנור, וואלה, מה תעשה כשתצא מבו? נמאס לי בגועים בגומות סגורים. יש לי קלטופופיה. אני צריך בגוע במקום בדובה. משהו ידעו, מגוי מה שראה, איך אומרים את זה, יסבלי שם. החלטתי, אני בורח. לא תלחופש. דם דם עושה בישראל. יאללה בוא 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 יחוי, בוא תראה במבא. אתה נוסע בו בו. בר שבע, וזה וזה יום. הדרך הברוכה שבה הלכתי לפתע נעלמה ונגמרה אמרתי בה אלך ולא שאלתי ולא ידעתי וואלה, לא יודע מה קרה ראיתי בדרך לבאר שבע איך נתקעתי על הכביש המגעיל הזה וכל המחצבות בטר, בום בום בום, זה משגע הייתי לך מישהו לעשות פה ביגוע בטח אתה יודע, הייתי מזעתי לעשות ביגוע הדבר המגיעי לזה, איך אתה עם ביגוע בדבר הזה? בואי, בואי זה שם. גורי מבודק. שלום. לאן בבקשה? גורי, נכון. בדימה, טוב, תגיד לי בבקשה. מה השם של הרבשץ פה? וואלה מאיפה, אני יודע מה זה פה, דיליביה? תאר, אלה ההוראות שלי. אבל אתה יודע מה, יש לך שאלה נוספת? היום יש אפשרות בשלושה נושאים, גיאוגרפיה, פיזיקה או היסטוריה של העולם. אני יודע, אין גיאוגרפיה, הייתי טוב בזה בקטנת המדעדים של החמאס. טוב. השאלה היא בגיאוגרפיה יהודית. איפה הייתה ברית בין הבתרים? א', בין הבתרים, ב', מי צד ערף, או ג', בשכונת הזית באפרת. אפשר לחבר אותי לבוני? יאללה, לך, לך. לא יודע אנגלית, לא יודע יהדות, אין לך מה לחפש פה. לך, חפש את החברים שלך במקום אחר. וואלה, אני לא יודע מה אני אעשה עכשיו.
אני לא מאמינה, אתה מהמשפחה לקליפטה, איזה יופי שבאתם, ברוך השם, באמת. אני מקווה שהדרך עברה בסדר, כל הכבוד על ההשקעה, איזה יופי, באמת. לא, את לא מבינה, אני בסביבה, בסביבה באתי בשביל, את יודעת, לבצע ביגור. בינוי אקולוגי ממשרד איכות הסביבה, איזה יופי, אני לא מאמינה, ברוך השם. יון, בוא תשמע, אני לא מאמינה. אולי בוא תיכנס, אולי אפשר להציע לך איזה תתמרים או איזה ממרח תמרים. מה אני אעשה ביגוע על ילדה? אני אמנם מכבד להתאבד, אבל יש לי טיפ-טיפה מוזר. אנתרופולוגיה חברתית. אשאל אותה, איפה אבא שלך? תגידי, איפה אבא שלך? אבא, הלך, לא בבית. שיפוצים, חודש. וואלה, בוא נבצע ביגוע! זה לא בעד של יהודים זה. אללהו אכבר! אלחמדה!